שבוע טוב לכולם. אנחנו בתוך אותו מצב מלחמתי. גם ככה, גם בימים רגילים יש לנו את המתחים ואת העניינים שלנו, ובתקופה הזאת, בשבועיים האלה, אין ספק שרמת המתח אצל כל אחד מאיתנו, גם האלה שהרגועים ביותר, רמת המתח באופן טבעי עולה. מספיק שאנחנו, אני לא יודעת אם תשימו לב לזה, את הדריכות, היא מתבטאת בזה שפשוט לראות, לשים לב פתאום שאיזה רעשים קטנים, משהו קטן שחורג מהשדרה, ובלי שאנחנו נרצה משהו בנו, האנטנות שלנו. אתם מודעים לזה, נכון? שמים לב לזה. זה לא בשליטה שלנו. כן, זה לא אומר שאנחנו בהיסטריה, אבל אין ספק שרמת הסטרס של כולם, רמת העוררות, המתח היא יותר גבוהה אצל כולנו, מיותר, מפחות. כל הנושאים שאנחנו עוסקים פה קשורים לחרדה. אנחנו עכשיו בתקופה הזאת, כל תקופת המלחמה הזאת, אנחנו מתמקדים בחרדות. חרדות, טראומות, יש המון חרדות, טראומות, הלם, פחדים שלנו ושל אחרים. בסדר? אתם יכולים כמובן להתמקד בעניינים הספציפיים שלכם, אנחנו פה מכוונים להכל. אנחנו בכל מפגש כוללים את כל, אנחנו כוללים קודם כל את כל הנפגעים באופן ישיר מהאירוע הזה שקרה. כמובן כל החטופים, הנרצחים, המשפחות של הנרצחים, החיילים שנפגעו, כל כוחות הביטחון באשר הם, זה באופן, קודם כל, כל מי שמפונה עכשיו, יש כל כך הרבה אנשים, גם בדרום, גם בצפון, שפשוט לא, אפשר לומר ממש, הוצאו, לא בכוח, אבל הוצאו על ידי הצבא. יש לנו גם מהקהילה שלנו, לפחות אחת שאני יודעת, שהוציאו אותה מהבית בצפון, ומשפחה שלמה פשוט בלי בית. יש לי חברה מקיבוץ גבעת יד מרדכי, שלא רק שקרוע שם שם בכל הסביבה, אלא אין לה בית, הם לא יכולים לחזור הביתה. יש מלא אנשים כאלה, אוקיי? זה טרגדיה מתגלגלת, ועוד לפני שאנחנו מדברים על כל מה שמצפה, והחרדה מכל מה שיכול לקרות. ובגלל זה אנחנו שמים את הפוקוס שלנו, בעצם אם אני מתמצתת את הכל, לשלום, שלום בפנים קודם כל בתוכנו, ושלום בחוץ, שלום בחוץ עם, ובפנים עם הכל. זה לא, אני לא מדבר עכשיו שלום במדינות, שלום לזה, זה מרצחים ומפלצות. אני לא מדברת בכלל במושגים, אנחנו לא נכנסים לתכנים, אבל אנחנו מכוונים לאיזשהו שלום, גם פנימי וגם חיצוני. כשאנחנו נהיה בשלום פנימי, תהיה יותר תמונת שלום בחוץ. אוקיי? אני לימדתי בשבוע שעבר, לימדתי טכניקה שנקראת חיזוק שריר החוסן הטבעי, ומאז כבר עבר שבוע ומשהו מאז שלימדתי אותה, המון משתמשים בה, ואני משתמשת בה גם לעצמי וגם במפגשים של טיפולים, והטכניקה, אני אומרת לכם, בפשטות, טכניקה מופלאה, ואני לא אומרת את זה על כל דבר, היא מופלאה, ואתם יכולים כל אחד, היום אנחנו גם נחזור אליה, אבל גם חידדתי והרחבנו והעמקנו בדבר הזה, וכבר היא כוללת שני דפים, דף אחד של הטכניקה, גם עם איזושהי תוספת, והסבר, גם איך להשתמש בה לדברים הרבה עוד יותר עמוקים, אני אסביר את זה. אוקיי? אני אומרת לכם, תשתמשו בה, לא צריך בשביל ביוטנסור, לא צריך בדיקות שריר, לא יפעוף ולא מטוטלת. כל אחד יכול, ואתם יכולים לעבוד על זה, לא לעבוד. אתם יכולים לעשות את זה, אני לא בטעמי לעבודה, אתם יכולים לעשות את זה על כל נושא בחיים שלכם. בין אם מדובר בכאב גופני, בין אם מדובר בחרדה, מתח, טראומה, כל דבר אתם יכולים לעשות, אוקיי? טראומה שלכם, אני לא מדבר עכשיו על... אז מי שלא מטפל, שלא יטפל באנשים שיש להם טראומות. אבל אתם יכולים לעשות מרחוק עבור אחרים, גם כאלה שהם בטראומות. אוקיי? מי שלא מנוסה, אין לו מה לחפש ולקחת אפילו סיכון בלהיות במפגש אחד על אחד עם מישהו שסובל מחרדות או מטראומות או מכל מיני דברים. זה לא התפקיד, אם זה לא העבודה של מישהו, אם זה לא המומחיות שלו.
אבל מרחוק אתם יכולים לעשות את הטיפול על כל דבר, בסדר? ואני רוצה להתחיל עם זה, עם הטכניקה, ואחרי זה אנחנו נמשיך את הרגילה. מה? אני פשוט חושבת שזה כל כך חשוב, ואני אשלח מחר, אני אשלח קישור לכל המשתתפים של חוסן טבעי, אני אשלח לכולם את הטכניקה עם שני הדפים, אוקיי? אז אתם לא צריכים לכתוב שום דבר. אז בואו נראה. אוקיי, גם. אבל לא זה וזה. איפה היא? הנה. אתם רואים את זה? רק תגידו אם כן. כן, כן, רואים. כן. זהו, כי לא תמיד ברור לי אם אני בשיתוף מסך הזמן כרגע. שמת. אני גם אשים את הקריאה. איר, סליחה, את הקישור הזה של מה שאנחנו עושים היום, אפשר להעביר לאנשים שהם לא מהקהילה או שלא? או שזה רק הקהילה? רק רגע. זה מומלץ לכל אחד, תעבירו את זה כמה שיותר, כמה שיותר רחוק. זאת המטרה שלנו פה. איריס, לא נראה לי שאת בדף הנכון. רגע, לא, זה לא הדף הנכון, שנייה אחת, אני סגרתי את זה, רגע. עכשיו אתם רואים פשוט את את המסך מחשב שלי, אני מחפשת, רואים לי פה. אנחנו רואים את הדף פתיחה של המיזם. עדיין? כן. רגע, אז שנייה. עכשיו. כן. אוקיי, אתה רוצה עוד שיש פה את הדף השני? כן, אוקיי. רגע. אני אקטין קצת. זה בינתיים, זה יותר מדי. אוקיי, אז בואו נראה. אז זאת הטכניקה. אני אסביר אותה תכף, אנחנו הוספנו משהו, אני מזכירה לכם מה אנחנו עושים. כן, בפשטות, פשוט, פשוט, מתמקדים בגורם עורר מתח. זה יכול להיות תמונה, איזשהו תסריט בראש, מחשבה לגבי מישהו, לגבי משהו, רגע שלילי כזה או אחר, כאב, רגשי, גופני, מצב, אוקיי? שלילי, הכל תמיד שלילי. התנהגות כלשהי שלי או של אחר, שלילי, אוקיי? בוחרים מספר מתוך 38 מספרים של תדרי בח, אנחנו לא צריכים לדעת מהם, ועדיף שלא נדע מהם, אנחנו פשוט מתמסרים למספרים, בוחרים מתוך רשימה של 38 מספר אחד, ואז מתופפים משפט ריפוי, המשפט הריפוי, רק לא דייקתי פה רק רגע, סליחה, בחירה אנרגטית של תדר שלילי, מתוך רשימה של 38 תדרים של בח, אוקיי? ואז אנחנו מתופפים את התדר השלילי, אני בגופי, בחוסן טבעי, אני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם מלא ועמוק, ואני הוספתי פה עוד תוספת בסוף, ואנחנו תראה איך אנחנו משלבים את זה, זה כבר קרה בקלי קלות, תודה. עכשיו איך זה עובד? אנחנו מתופפים, רק אני אהיה איתכם פה, רק רגע, אני חוזרת אליכם, ואני ממש ממליצה לכם להשתמש בטכניקה הזאת. אוקיי? Okay? עבורכם ועבור אחרים. בואו נראה איך זה קורה. אז בואו כולנו ביחד, עכשיו אנחנו מספר שרירותי שאני בוחרת, 26, אוקיי? Okay? אז בואו נראה איך זה קורה. תדר 26, או תדר מספר 26, לא צריך להאריך במילים, אז אפשר להגיד תדר 26, או שלילי או מינוס, מה שנוח לכם להגיד, לא גם זה וגם זה, אוקיי? Okay? אז תדר 26 שלילי, או תדר 26 מינוס, מה שבא לכם, באיבר המטרה, כשאנחנו אומרים איבר המטרה, הכוונה היא לאיבר בגוף שקשור לעניין הזה, שאנחנו לא יודעים מה הוא, אבל בתת מודע ברור לגמרי מה הוא. אנחנו לא יודעים במודע, בתת מודע אנחנו מבקשים אותו, והוא נמצא פה ברגע שאנחנו אומרים באיבר המטרה. אז הוא נמצא פה, אוקיי? אז פה אנחנו פשוט מתופפים ומצהירים בכל רם את הדבר עצמו שאנחנו מתמקדים בו, אוקיי? התדר השלילי. אנחנו עוברים עכשיו מסביב לטבור, ואנחנו מתופפים במעגלים רחבים שהולכים וגדלים, וככה אנחנו מכסים את כל הבטן התחתונה והעליונה, ממש גם לאזור, ממש האגן, אזור התחתונים, ואנחנו אומרים, אני וגופי בחוסן טבעי,
כיסינו פה שלוש צ'קרות, צ'קרת הבסיס, צ'קרת הבטן וצ'קרת נקלעת השן. יש לנו שבע צ'קרות, אוקיי? עולים אל החזה. פה יש לנו צ'קרת הלב, אנחנו מתופפים את צ'קרת הלב, אומרים, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם מלא, סליחה, את כל מי שאני, ואז אנחנו עולים אל הקודקוד מסביב לצ'קרת הכתר, באופן שלם מלא ועמוד. אומרת, עברנו כבר חמש צ'קרות, שלוש באזור הבטן, תחתונה עליונה, מרכזית, לב זה ארבע, כתר זה חמש, ואז אנחנו יורדים, וזה לא היה כשלימדתי, אנחנו מוסיפים את זה. אנחנו מתופפים מסביב, סליחה, מסביב לעין השלישית, אנחנו מתופפים ואומרים, זה כבר קרה בקלי קלות, תודה. אנחנו נותנים תוקף, רגע, אנחנו נותנים תוקף, רק תסגרו מיקרופונים בבקשה, אנחנו נותנים תוקף למה שהצהרנו, ואנחנו אומרים, זה לא רק שאנחנו מצפים שיקרה, אלא זה כבר קרה. אנחנו כבר פה מערבים שש צ'קרות. והצ'קרה השביעית זה צ'קרת הגרון, שאנחנו לא צריכים לתופף עליה, כי אנחנו מדברים אותה. אנחנו מבטאים את עצמנו, אנחנו נותנים ביטוי למה שאנחנו מרגישים, אז אנחנו ממילא משתמשים בה. זאת אומרת, בטכניקה הפשוטה והמהירה הזאת, אני משתמשת בכל שבע הצ'קרות, וגם מתייחסת לגוף, אוקיי? תופפנו את התדר השלילי. עכשיו אני מתופפת את אותו תדר בפן החיובי, והעיקרון פה זה חוק הניגודים, חוק הקוטביות, שלכל זה, כל דבר הוא מינוס פלוס, אור, חושך, יום, לילה, גאות, שפל יפה, מכוער, טוב, רע, ואתם מבינים את העניין, נכון? והדבר הזה הופך את המשהו לשלם. אז אנחנו נותנים בעצם הכרה מלאה לדבר הזה, גם בהיבט השלילי שלו, גם בהיבט החיובי שלו, וזה משחרר. אוקיי? גם דברים פיזיים וגם דברים רגשיים. עובד נפלא, תעשו את זה. אוקיי. עכשיו אנחנו נעשה את התדר הזה בחיובי. אוקיי? פה אנחנו, זו הפעם היחידה, רגע, זו הפעם היחידה שאנחנו בעצם, רגע, יש פה מיקרופונים פתוחים, רגע, אני סוגרת פה. שנייה, אני אשאיר את זה. אני השתקתי, איריס, אני השתקתי. אוקיי, אז אורלי, אם את זה, אז את משתיקה, בסדר, יפה, אוקיי, סבבה. אז את משתיקה, אז גם אחרי זה תפתחי, בסדר? יפה. אז בעצם, פעם אחת רק אנחנו מתופפים רגיל, ואחרי זה כשאנחנו על הצ'קרות, זה הכל בצורה מעגלית, כי הצ'קרה היא צ'קרה עם מעגל של אנרגיה. בואו נתופף עכשיו את הפן החיובי של התדר. תדר 26 חיובי, או תדר 26 פלוס, מה שנוח לכם. אוקיי? מסביב לטבור ובמעגלים רחבים על כל הבטן. אני וגופי בחוסן טבעי. מסביב לצ'קרת הלב. ואני אוהבת ומקבלת. לא שומעים אותי? סימונה, מה את אומרת? רק רגע. רק רגע. רק אתם סגורים? כן, אתם סגורים. רק רגע. כן, סימונה. שומעים, שומעים מצוין. לא צריך להגיד בעבר המטרה? כן. Thank you. כן, כן, נכון, בטח שצריך. אוקיי, בואו נתופף. אוקיי? חוזרים. תדר 26 חיובי או תדר 26 פלוס. בעבר המטרה. מסביב לטבור, אני וגופי במעגלים רחבים, בחוסן טבעי. צ'קרת הלב, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, צ'קרת הכתר, באופן שלם, מלא ועמוק. צ'קרת העין השלישית, זה כבר קרה בקלי קלות, תודה. עכשיו אתם יכולים גם להוסיף, ומי שנוח ורוצה להוסיף תודה אלוהים, תודה כבורא, תודה קדוש ברוך הוא, מה שנוח לכם, אוקיי? תוסיפו. אם בא לכם, אם יש כאלה שיש להם מנטרות, יש לכם מנטרה שלכם שבניתם, לא משנה אם אתם מהקהילה של מאסטר טאפינג, או אם אתם, יש לכם מנטרות שלא קשורות למה שאנחנו עושים, אתם יכולים לשים אותם פה, אוקיי? למי שיש מנטרות יפות, ויש כאלה פה שיש להם מנטרות יפות, נכון, טליה? ויש פה הרבה שיש להם מנטרות יפות, פשוט מתופפים אותם פה. אוקיי, עכשיו אם נגיד אתם מתמודדים עם ענייני בריאות, אפשר להגיד משפט כמו, אני בריאה וחסונה באופן מוחלט. זה כבר קרה בקלי קלות, תודה. בלי שום קשר למשפט הריפוי שלנו. אוקיי, פה יכול להיות משהו,
שאתם מוסיפים אישי, אבל שצריך להיות משפט קצר ולא מסורבל. בסדר? יפה. אז עכשיו בואו נעשה את ה-100 שלנו. איריס, שאלה. כן. שאלה לגבי מה שהוספת, נראה לי שבחלק הראשון של השלילי הוא פחות מתאים, זה מתאים לחלק החיובי, אבל בשלילי אנחנו למה? משחררים משהו, למה אנחנו לא רוצים שהוא יקרה, אנחנו רוצים לשחרר. אנחנו בשלילי גם אומרים אני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני. גם אבל מה כבר בשלילי, קרה? אבל מה זה, למה מתייחס זה כבר קרה? אני אוהבת ומקבלת, אני בגופי, למשפט הריפוד. אני בגופי וחוסן טבעי. בסדר? לזה זה מתייחס. אוקיי. בואו נעשה את ה... שאלה, אמה, שתי שאלות. א', לגבי הגרון אמרת משהו, אבל את לא אמרת מה לעשות עם זה. כלום. אמרתי שצ'קרת הגרון, אנחנו ממילא נותנים לה ביטוי בזה שאנחנו מדברים. הדיבור, הביטוי זה ממילא צ'קרת הגרון. ועכשיו שאלה שנייה, כשאנחנו מתופפים את התדר, רק אומרים, אז אנחנו גם מוסיפים את משפט הריפוי, ורק אחר כך מתחילים את הסיבוב, או שרק אומרים שזה התדר הזה המסוים, כמו שהנוסח שלימדתי, הפשוט הזה, התדר הזה, אני אומרת... אני לא הבנתי, אם אנחנו עושים גם בתיפוף את משפט הריפוי, שמשפט הריפוי עושים רק אחר כך בעיגולים. לא, לא. המשפט ריפוי הוא אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, וזה על כל הצ'קות, על שלוש המעגלים שאנחנו עושים. בסוף אנחנו מוסיפים פה, זה כבר קרה בקלי קלות, תודה. אנחנו נותנים לזה פשוט תוקף, אומרים, זה כבר קרה, חוסן הטבעי. זה לא הייתה השאלה. השאלה שלי, אנחנו מתופפים את התדר. כן. ולעבר המטרה, ואז אנחנו מתחילים את שלושת הסיבובים? כן, כן. תכף אנחנו נראה את מה שכתוב. אוקיי? כן. עכשיו רגע, עכשיו בואו, אני רוצה, בואו נעשה את האיזון, אוקיי? בואו נעשה את האיזון, הכל יהיה מובן. אז בואו ניקח מים ל-100, מיקוד איזון התחברות. זה מאוד מאוד פשוט, גם זה כתוב בצורה ברורה, ואתם יכולים פשוט להשתמש בזה לכל דבר, לכל דבר להשתמש בזה. כאן אני יודעת את איזון, יש. אוקיי. עכשיו תראו, מה שאני רוצה עכשיו להעמיק את הסיפור הזה, איך אנחנו יכולים להשתמש בזה, בעצם גם להציל את עצמנו, ואני אומרת להציל, אני אומרת עכשיו חיים ומוות, אבל להציל את עצמנו מעצמנו, להציל אחרים גם שנמצאים במצוקה, להציל במובן לא חיים ומוות, אבל ממש במובן של לעזור מאוד מאוד במצבי מצוקה מאוד גדולים. עכשיו רגע, אז בואו רק בשביל שיהיה ברור, אז יש לנו פה אמרנו, יש לנו במה אנחנו מתמקדים, פה עכשיו אני רק לא התמקדנו בכלום, רק הסברתי, תכף אנחנו נתמקד, בוחרים מספר בצורה אינטואיטיבית. ואז אומרים את משפט הריפוי השלילי, ופה באופן כללי אמרתי, ופה הסברתי באיזה נקודות אנחנו מתופפים בצורה מעגלית. בשלב הזה שלוש, תיפוף משפט הריפוי, של התדר השלילי, אוקיי? רק רגע. רגע. שנייה. אז הכוונה היא פה, הנה, פה אנחנו מתחילים פה, אני מסתכל פה הפעולה. אנחנו מתופפים את מספר התדר השלילי באיבר המטרה מתחת לעצמות הבריח, לא כתוב פה מסביב. זה אומר שזה רק טיפוף רגיל. ובכל השאר כתוב מסביב וכתוב גם צ'קרות, זה כבר סימן שזה בצורה מעגלית, אוקיי? ואחרי זה עוברים לחיובי על אותו עיקרון. יפה. אם נותר מתח, ולרוב אם אנחנו עובדים על, או מטפלים ומתופפים על דברים שמעוררי מתח וזה, אז סביר להניח נצטרך לעשות כמה סבבים עד שנרגע, והכל טוב. עושים כמה סבבים, מוצאים מספר ועוד מספר ועוד מספר ועוד מספר. עכשיו בואו נלך לשימוש נוסף בטכניקה הזאת. אנחנו מרחיבים ומעמיקים את יכולת הריפוי. קודם כל בואו נראה. עד עכשיו לימדתי אתכם שאנחנו מטפלים בעצמנו. עכשיו זה טיפול באחרים, גם ביחידים וגם בקבוצות. ביחיד. אם אני רוצה עכשיו לעשות טיפול למישהו יקר לי, אם בין אם זה... זכר או נקבה זה לא משנה, אני מצהירה קודם כל את שם האדם שאני מתופפת עבורו ובשמו,
זאת לא אני. אני בסך הכל השליח, אני הצינור, אוקיי? ואז אני פשוט אומרת, נגיד שאני רוצה תופף בשביל הבת שלי, אז אני אומרת, עכשיו אני נויה, ואני בשבילה מתופפת, נגיד שאני יודעת שיש לה עכשיו איזשהו כאב כזה או אחר, אוקיי? אז אני עושה בשבילה לנושא הספציפי הזה שכואב לה. אני בוחרת מספר בצורה אנרגטית, בצורה אינטואיטיבית עבורה, או במקרה שזה עבורה, אם זה בן זה עבורו. בחרתי מספר, נגיד שבחרתי מספר 9. אוקיי, אז בחרתי 9 עבורה. בטיפוף, כשאני, עכשיו בטיפוף, כשאני מתופפת, אוקיי? אני מתופפת לפי המין, אני משתמשת בזכר או נקבה, לפי המין של מי שמתופפים עבורו. היא, הבת שלי היא נקבה, אז אני מתופפת עבורה בלשון נקבה. אם הייתי מתופפת עבור מישהו שהוא זכר, הייתי מדברת בלשון זכר. אוקיי? זאת אומרת שאם אני עכשיו עושה, עכשיו אני רוצה לעשות עכשיו את הטכניקה הזאת עבור, נגיד, אח שלי, אז הייתי מוצאת מספר מתופפת ואומרת אני אוהב, והייתי אומרת פה, איפה שצריך לזה, ואני אוהב ומקבל את כל מי שאני, אוקיי? לא הייתי מדבר על זה נקבה, כי אני עושה את זה עבור זכר, ולהפך. זאת אומרת, מה שקובע זה מי שאנחנו מתופפים עבורו. זה ברור? איריס, שאלה. כן. האם אנחנו גם אומרים את הנושא, או שרק את שם, את השם של מי שאנחנו רוצים לתופף עבורו? לא, אם יש נושא, אם יש נושא. למשל, אני מדברת סתם דוגמה על כאב, כאב אצל ילד. כן, אז אני אומרת, אז אני מגדירה את זה? אבל אמרנו שיש נושא. הכאב הזה, שלו, שאין לי מושג מה הוא, אין לי מושג. ואז אני מוכרת מספרים, בשבילו. תזכרו שכולנו מחוברים, אז הרעיון, אחרת לא היינו יכולים להשפיע על כלום. בסדר? יפה, חכו רגע, okay. בואו אנחנו נמשיך. יפה. עכשיו אנחנו יכולים לעבוד על קבוצה, וזה מה שאנחנו עושים פה במפגשים שלנו, כולנו. אנחנו מדברים על קבוצה, אנחנו מתייחסים לקבוצה כגוף אחד. זה לא משנה שהוא מורכבת מ-10, 100, 1,000, עשרות אלפים, מיליונים, זה לא משנה, גוף אחד. ואז כשאנחנו מתופפים בשם הקבוצה, אנחנו מתופפים ביחיד, ומדברים בלשון זכר או נקבה, לפי המין של מי שמתופף. זאת אומרת, אם אני עכשיו עובדת על קבוצה, ובקבוצה, אני לא מדברת על קבוצה שהיא הומוגנית, אם אני עכשיו מתופפת בשביל קבוצת זכרים בלבד, אז אני אדבר בלשון זכר. אבל כשאנחנו מדברים על קבוצות, לרוב זה קבוצות מעורבות, אוקיי? ואז אני מדברת, אם אני אישה, אני מדברת בלשון נקבה, אז אני זכר, אני מדברת בלשון זכר, אוקיי? זה ברור העניין? יפה, בואו נמשיך עם זה. עכשיו בואו ניקח את זה למשהו מהמם ומקסים, אוקיי? המדיטפרים, זה לא יפתיע אותם. את יכולה לתת, לעשות את זה פעם אחת, לראות איך עושים את זה בקבוצה. אנחנו נעשה, אנחנו נעשה. אני רוצה עכשיו ללמד, אנחנו בטח שנעשה. רגע, שנייה אחת. מה העניין? אני רוצה להבין. מה העניין? מי לא עושה? אני בת שבע, ערב טוב. כשאני עושה לקבוצה, אז אותו תדר, כל הקבוצה תופפת אותו תדר? מי מחליט על התדר? אני. את מחליטה על התדר של כל הקבוצה? אני לא מחליטה, אני בוחרת. את בוחרת, כן, בוחרת. בשם הקבוצה, תחשיבו, הקבוצה, אנחנו, קבוצה היא גוף אחד, היא בדיוק כמוני, היא אחד, היא ישות אחת. אוקיי? גם אנחנו, בני האדם, אנחנו לא מוצקים, אנחנו מורכבים מטריליוני תאים שכל תא בגוף שלנו יש לו חיים משל עצמו. אוקיי? זה אותו דבר. אנחנו לוקחים, טריליוני תאים יש לנו, וכל תא יש לו את החיים שלו. ואת זה, אנחנו, פשוט, זה תאים שהם נמצאים תחת שליטת פיקוד, פיקוד גבוה של מערכת העצבים המרכזית, אבל זה כמו שיש צבא, יש פיקוד, ויש חיילים, ויש קצינים, ויש עוד כל מיני דברים בצבא הזה. אוקיי? אני יכולה להראות משהו נורא נחמד. כשאנחנו מסתכלים על היד, מה אנחנו רואים? ארבע אצבעות, נכון? אנחנו רואים אצבעות.
אבל אנחנו יד. נכון. בדיוק. אוקיי, אני יכולה, אפשר תמיד לרדת, אני יכולה לקחת גם אצבע, והאצבע עצמה מורכבת מאין סוף חלקים. זאת אומרת, אנחנו לקבוצה אחרת, אי אפשר להשתלט על זה. אנחנו כקבוצה לוקחים אותה כגוף אחד, לא חשוב כמה היא גדולה. ותמיד יזכרו, מנקודת מבט של הבורא, זה כמו גרגר של חול על כף היד. ואני רואה את הקבוצה כאילו היא ילד, כאילו היא ילדה, זה לא משנה. בסדר? למשל, עכשיו אנחנו מדברים, זה מה שאנחנו עושים פה, על כל כוחות הביטחון למשל. זו קבוצה. ואם אני כוללת בזה גם את כל הנפגעים ואת כל מי שזה, אז זו קבוצה אחת וזה לא משנה כמה היא גדולה. זה עונה על השאלה? אוקיי, יופי. ואם מדובר במדינה, איך אני מגדירה? מדינה, אז אני לוקחת, אם זאת מדינת ישראל, אני לוקחת אותה כגוף אחד, יחידה אחת, כמו ילד או ילדה מבחינתי, אדם אחד. זה לא משנה. גם אני רוצה לקחת את העולם כולו, את כל העולם, ואני אומרת, אני עובדת עליו כקבוצה. זה הכל עניין של תודעה. בסדר? זה לא... איך אני מגדירה את הזכר או הנקבה? את לא מגדירה. את לוקחת את הקבוצה כגוף אחד. רוצה שזאת תהיה קבוצה. כזכר או כנקבה, וכיוון שאם אני נקבה ואני מתופפת, אני אדבר עליה כקבוצה כנקבה, אוקיי? כי אני נקבה. אם אני זכר, אני אדבר כזכר. זה לא משנה. אבל בואו רק, בואו נתקדם. אני רוצה שנלך לדברים המאוד חשובים. כשאומרים לקבוצה, אני וגופי בחוסן טבעי, צריך לכוון כן, תמיד, לקבוצה. תמיד. צריך בתודעה לכוון שזה לכל הקבוצה? אנחנו מדברים על הקבוצה, אם קיבלנו לקבוצה, מבחינתנו היא אחד. זה לא משנה, אנחנו תמיד נדבר ביחיד. כי אם אני מדברת ברבים, אני בעצם לא, כאילו משהו בי לא מבין שאנחנו אחד. התכוונתי מבחינת המחשבה. אמרנו, בוודאי שכן, בוודאי. כן, כן, בוודאי. אנחנו כקבוצה, המחשבה היא על יחיד או יחידה. זה לא משנה. בסדר? זה עונה על השאלה? ריבי, ריבי, נכון? כן. אוקיי, רק רגע, שנייה אחת, נצחה פה. יש פה מיקרופונים פתוחים. בואו תסגרו אותם. אוקיי, אני רוצה שאנחנו נתקדם למשהו שהוא מאוד מאוד חשוב. איך אתם יכולים להשתמש בזה, להעמיק בכלל את העבודה, את התהליך הזה, או לא עבודה, את המלאכה? כאשר יש לנו קונפליקט, מחלוקת עם מישהו אחר, אוקיי? אני אקריא את זה ואז אני אסביר את זה. עושים קודם כל כמה סבבים עבור עצמנו על הנושא של המחלוקת. עושים כמה סבבים עבור האחר על אותו נושא, על אותה מחלוקת, אוקיי? האחר הוא אני. הוא משקף חלקים מודחקים בנו, והטיפוף עבורו משחרר אצלנו את המתח בצורה עמוקה יותר. מה זה אומר? וזה חשוב, תשתמשו בטכניקה הזאת. לא צריך להיות מטפלים מוסמכים במשהו כדי להשתמש בה. כל אחד יכול. אנחנו לוקחים נושא, נגיד שמישהו מרגיז אותי. אוקיי, מישהו מרגיז אותי. הרגיז אותי, מרגיז אותי. אז קודם כל ברור באופן טבעי שאני אעשה כמה סבבים על עצמי, על הדבר הזה שאני מרגישה עכשיו. עשיתי, מחרתי מספר, תופפתי אותו בשלילי, תופפתי אותו בחיובי, עשיתי כמה סבבים כאלה עם כמה מספרים, נרגעתי, אוקיי? ואז אני אומרת, רגע, גם הוא חלק מהסיפור גם. אז נכון שהוא מרגיז אותי, אבל כיוון שאנחנו יודעים שברמת המודעות, האחר הוא אני. אומרת, זה לא היה קורה אם לא היה לי חלק בסיפור הזה. האחר הזה משקף אותי. הוא משקף, יכול להיות שזו התנהגות שלעולם אני לא אתנהג אותה, ומעולם לא התנהגתי כמוהו. ויכול להיות שאני מתנהגת ככה, אבל זה לא נראה ככה ולא דומה לזה, ועדיין לזה. ויכול להיות שזה כל כך מודחק, שעד עכשיו אפילו לא נפגשתי עם החלק הזה שיכול להיות כמוהו. זה לא משנה, ועוד יש עוד כל מיני דברים בעניין הזה. אבל אנחנו יוצאים מנקודת הנחה, שאם אני נפגשת עם מציאות כזאת או אחרת, היא שלי, היא נמצאת בתוכי. עכשיו, מעבר לזה, שהאחר הזה, הוא גם הרבה פעמים אנשים שאני יקרים לנו, זה לא שאני עכשיו עושה, אני עושה בשבילו את הטיפוף,
ואני משחררת אותו, ואני משחררת אצלי את החלקים שהוא משקל, אוקיי? אבל נגיד גם שאני לא סובלת את הבן אדם, ולא בא לי לשחרר אותו. כאילו, מה אני עכשיו, ראו גם העליב אותי, וגם אני אעשה בשבילו עכשיו טיפול, מה אני, איך אומרים, כאילו, מה אני, מזוכיסטית. אבל אם אני נשארת עם הרגשות האלה, שהוא משקף, ואני לא מזהה, או כן מזהה, ולא בא לי לעשות, אני פשוט המפסידה. כי כל מה, כל דבר שמקבץ אותי, בסופו של דבר אני סובלת, אולי גם הוא סובל, אבל אני סובלת. אז אין לנו עניין להיות באיזה קטנוניות ולהגיד, ולהיות כאלה לא מפותחים, ולהגיד, אני לא אעשה את זה, כאילו מה, לא מגיע לו. לא מגיע, אבל לי מגיע. אוקיי? קחו את זה ככה, לי מגיע. ואז כל פעם שיש לכם עימות, מחלוקת, קונפליקט כזה או אחר עם מישהו אחר, מול מישהו אחר, תשתמשו בזה במיידי. עכשיו תחשבו, ילדים שלכם, אחים שלכם, הורים, קולגות, ברוך השם יש מספיק כאלה שהם גורמים לנו למצוקות. מבינים? אנחנו נתרגל את זה. אפשר לשאול שאלה, אירי? כן. בעצם אני לא יודעת אם אולי פספסתי או לא הייתה לי קליטה או משהו, אבל בעצם אני פשוט בוחרת מספר באופן אקראי. כן, כמו קלפים. כאילו איזשהו מספר שבא לי? כן, איזה מספר שבא לי? ואני יכולה עדיין להשתמש במטוטלת, כי אני חושבת שאני כבר זוכרת איזה מספר אומר מה, אז כאילו אולי זה לא מספיק. תראי, זה לא משנה, אבל אני דווקא מציעה לך לא להשתמש ולהביא את זה ממקום אחר. כי זה ממש להתמסר, ותכף אנחנו נראה איך אפשר לעשות את זה עוד יותר קל. איריס, אפשר שאלה? כן. אני רוצה לתת טיפ פשוט, אני עשיתי בשבת עם הנכדים שלי שהיו במתח מהזקות וזה, פשוט ביום שישי הכנתי מ-1 עד 38 כדורים קטנים מנייר, וכל אחד בחר מספר, ולפי המספר הזה טיפפנו. יפה מאוד, והנה את מקדימה את המאוחר, כי זה כתוב פה. ותודה לך, אז הנה, אז בואו תראו, אז הנה, אז עכשיו בואו תראו, אנחנו מדברים על ילדים, קודם כל תבינו שזה קטע ענק עם ילדים, עבורם זה משחק, ועבורנו זאת הזדמנות ללמד אותם לטפל בעצמם. אתם זוכרים את הפרסומת של תנובה נדמה לי, שלא דואגת לבריאות שלנו, ברור, הפרסומת, אבל אני יודעת על שנות ה-80 והם, 90, לא, זה היה שנות ה-90, בשבילו זה, על הילדים, בשבילו זה דני, מלא סוכר כמובן, ועוד כל מיני חומרי מאכל, בשבילו זה דני, בשבילך, האימא זה חלב. אתם זוכרים את הפרסומת הזאת? כל השטויות שהכילו אותנו, את כל הטמטום הזה, כל הרעל שדחפו לנו במסווה של בריאות. אז אנחנו פה על אותו עיקרון, רק על משהו יותר טוב. בשבילו זה משחק, אבל אנחנו זאת הזדמנות שלנו ללמד אותו, לקחת אחריות על עצמו, גם אם הוא ילד קטן, והנה רעות אומרת שעשתה את זה עם הנכדים שלה, ללמד ילדים קטנים, גם ילדים בני שנתיים פחות, כל ילד שהוא בר דעת לזה, זה משחק, אבל זה ישחרר אותו. וברגע האמת, הילדים האלה יגדלו עם הידיעה שהם יכולים לשים ידיים ולתופף על הגוף שלהם, ובכל מיני מצבי מצוקה, בכל מיני מקומות, לכן הם פשוט יעשו את זה. ואחרי זה הם ימשיכו לחפש ולחקור ולהיחשף לעוד כל מיני דברים שקשורים באיך לטפל בעצמם ולא להיות תלוי בזה שאם מישהו העליב אותי, אני עכשיו מתפרק ואני רץ לאמא בוכה, ואמא תציל אותי. אז אנחנו מלמדים אותם גם להציל את עצמם כשאמא לא בסביבה. עכשיו, אפרופו מה שרעות הציעה. אני רציתי דרך אגב לעשות את זה, ולא הספקתי פשוט להכין את זה היום, אפשר לכתוב את 38 המספרים על דף, לגזור את המספרים, לקמת, לשים בקערה שממנה בוחרים כל פעם מחדש את המספרים, ואז זה סבבה, זה כיף, אוקיי? בוחרים מספר, פותחים, מקמתים אותו שוב, מחזירים את זה לקערה. מערבבים, זה חלק מכל התהליך, נותנים להם לערבב, ולמשוק, זה משחק, אבל במשחק הזה הם משתמשים בטכניקה, אנחנו מראים להם איך להשתמש, ועושים את זה, ובתקופה הזאת יותר מתמיד צריך לעשות, ואני אומרת, תלמדו ילדים קטנטנים לעשות את זה. זה גם אוסף אותם, תחשבו, סבתות, אמהות,
ילדים קטנים בממד או לא בממד, לא משנה, היום מאוד משועממים, הילדים מתחרפנים. אפשר לעשות את זה איתם. וגם, ולעשות את זה איתם, שנייה אוכלת, על, גם על נושאים שמעניינים אותם ושמעוררים בהם מתח, להגיד כאילו, מה אתה כועס, על מה אתה זה, כאילו, זה הזדמנות גם לנהל איתם שיחה, ולקחת את השיחה גם למשהו פרקטי, לא רק לשמוע אותם מדברים, אלא להגיד להם, אוקיי, בואו נעשה על זה תפקוק. עכשיו, אם יש שם כמה אנשים, אז נגיד כמה ילדים והורה או שני ההורים, כל ילד שמתופפים, זאת אומרת שנגיד הוא עובדים עכשיו, עושים טיפול על הנושא שלו, אז אנחנו כולנו מתופפים את המספר שלו ביחד איתו. אז אנחנו גם נותנים לו תוקף, אנחנו נותנים הד למה שהוא אומר, ואחר כך עוברים למישהו לבא בתור. וכך עושים כמה סבבים שכולם מקבלים הכרה. אבל אפשר, כל אחד יכול לעשות מזה וריאציות כמו שבא לו. כן, רוחלה. עניתי בעצם על מה שרציתי לשאול, כאילו, מה הנושא? אז הנה, אמרת לי עכשיו שאפשר לדבר איתם, ומה שילד אומר מזה הנושא. בסדר, תודה. ואם הוא אומר, אני מפחד מהמלחמה, אז יאללה, אנחנו עכשיו עושים על מפחד מהמלחמה. אוקיי? אז אבל... אפשר, אנחנו יכולים שכל אחד, כמו שרות אומרת, כל אחד גם שהוא יבחר מספר, ואז כל אחד מתופף על המספר שלו. אבל אני חושבת שזה גם נחמד שאחד בוחר וכולנו ביחד איתו מתופפים אותו, ואז אנחנו נותנים לו תוקף. רגע, לא הבנתי עכשיו, לי יצא 5, אני מתופפת 5 פעמים? לא, יצא לך 5, מספר 5. מתופפת תדר 5 שלילי, עושה את כל הסבב, ואז מתופפת תדר 5 חיובי, עושה את כל הסבב. ואז אני בוחרת מספר נוסף, וממשיכה לעשות את המספר הבא שעולה. עכשיו תראו, יכול להיות... אם זה למשל על הקבוצה, כמו שאת אמרת, למשל אם יש לך מישהו מסוים, אז מה את אומרת? אני בוחרת בשבילו מספר, תזכרו, אנחנו עושים את התהליך. מה זה, מה זה אומר? כמו שאני בוחרת לעצמי... אבל את לא אומרת את הקונפליקט, זאת אומרת, את לא... למה? אם אני עושה בשביל מישהו, אני יודעת הקונפליקט. אז... אני אומרת, אם אני רוצה עכשיו, אני יודעת שמישהו סובל. אז על הסבל שלו אני עושה. את יכולה להראות דוגמה למשל? נגיד שעכשיו יש לנו, אם אנחנו מדברים על הקבוצה, ואנחנו עובדים עכשיו על ה... למשל, רגע, שנייה, בואו, שאלתם שאלה. אנחנו רוצים נגיד לעבוד עכשיו על כל המצב, אוקיי? הפחד מהמצב של הקבוצה בגדול, גם של כולנו מעורבים בסיפור הזה, של כל תושבי מדינת ישראל, וכל גם כל מי שבעולם שמפחד מהסיפור הזה, כי אנשים פחדים אפילו ממלחמת עולם, והם לא קשורים אפילו למדינת ישראל. אז על המצב, אני אומרת, אני עושה עכשיו על המצב, אז אני בוחרת, על המצב, על כל מי שמעורב במצב. אז אני בוחרת מספר, אני גם יכולה לקחת מצב. אני יכולה לקחת מצב, גם מצב זה רטט, יש לו זה תדר אנרגטי. אז אני אומרת, אני עושה על מצב המלחמה. בוחרת מספר, איזה מספר שיוצא לי? 29. אוקיי, יאללה, 29 שלילי או 29 מינוס, עושה את האז. עושה כמה סבבים, עד שמרגיש לי שלא בא לי להמשיך, שמספיק לי... ואפילו אם אני לא רגועה, לא בא לי להמשיך, או שאולי אני כבר רגועה, אוקיי? ואז אני יכולה לעבור לנושא אחר, או פשוט ללכת לשתות קפה ולהגיד להם מספיק, לא בא לי עליהם יותר. זה לא משנה. אני יכולה ככה לקחת נושאים בריאותיים, יש לכם לחץ דם גבוה, סכרת, או כל בעיה בריאותית עמוקה אחרת, לבוא ועכשיו להגיד, אני עכשיו עושה את הטכניקה הזאת, מיישמת אותה על בעיה בריאותית מסוימת, ואני כל יום עושה כמה סבבים, כמה שיותר סבבים, לטובת, נגיד, הסכרת. זה לא שאני יודעת, רגע, זה לא שאני יודעת, אני לא מרגישה עכשיו שינוי בפיזי, עד שאני לא אעשה בדיקות. אבל במשך תקופה, חודשיים, שלושה, לעשות את זה, ואחרי זה תלכו ותעשו בדיקות, ואולי תראו שיש שינוי. שאלה, אם את רוצה לעשות טיפול על מישהו שהוא זכר, ואת יודעת שיש לו איזה מתח מסוים ספציפי, אז את מדברת זכר?
כן, אם אני עושה, אמרתי את זה, אם אני עושה את התהליך בשביל זכר, אני מדברת בשמו, אני מייצגת אותו. אם אני עושה את זה עבור נקבה, אני מדברת בשמה. זה לא רק שזה זכר, זה זכר ספציפי שאני יודעת שאני בשבילו עכשיו ובשמו עושה את זה. רק רגע, ואני זוכרת שאני רק שליחה ורק צינור בעניינים שלו, גם אם הוא הבן שלי, אח שלי, אבא שלי, סבא שלי, זה לא משנה. לא קשור אליי, אני עכשיו רק צינור שזה עובר דרכי. עכשיו, מכיוון שאנחנו מדברים על מספרים, ואנחנו לא מנתחים את זה ולא נכנסים לזה, אז קל מאוד לא להיכנס לסרט רגשי ולא להתערבב עם הבן אדם. את אמרת לעשות מספר סבבים במשך שבוע, חודש, שלושה חודשים. איך יודעים שמשהו נגמר? אחד, אתה תראה לנו משהו שעולה. אם יש לי... איריס, סליחה אחת, איריס, סליחה, תסתכלי רגע מה שכתבתי לך, זה חשוב. רק רגע. אז למה את לא אומרת? תגידי. אני שאלו פה אם זה רפואת תדרים. אז את יודעת, אורלי? לא, לא, לפני זה, כתבתי לך, לא רואה? בקיצור, תעשי אותי, תראי שאני קוסט, תבדקי שאני קוסט. הבנתי, אוקיי, רק רגע, בסדר, שומעת. אני בודקת. לא, לא, אז הנה, אוקיי, אז הנה, עכשיו כן. המחשבים נחבא לך? אוקיי, סבבה. יופי, אז זה לא רפואת תדרים, זה קשור, זה לא, דווקא יש לנו פה את ליאורה שהיא רפואת תדרים, מומחית רפואת תדרים. זה לא רפואת תדרים, זה מאסטר טאפינג, אבל זה שיטת מאסטר, זה נובע מתוך שיטת מאסטר טאפינג, אבל זה מאסטר טאפינג שלא מחייב ללמוד את השיטת מאסטר טאפינג. מאסטר טאפינג אנחנו מחזיקים ביוטנסור, אנחנו עושים טיפול שהוא טיפול לא שהוא יותר עמוק, אבל הוא טיפול שמאפשר לקבל יותר מידע, מנתחיל, ממש כמו פסיכולוגיה אנרגטית, המאסטר טאפינג, אוקיי? אנחנו ממש עובדים מתת מודע, מבינים איזה, מה הדברים שאנחנו מקבלים. פה לא צריך ביוטנסור, ואנחנו עושים את אותה עבודה. זאת אומרת, התוצאות הן אותן תוצאות. רק שאני יכולה לעשות את זה לעצמי, אני יכולה לעשות לאחרים, אני יכולה ללמד ילדים לעשות את זה, וזה פשוט כלי לבן אדם לעבוד איתו. בסדר? זה לא רפואת... זה לא משנה איך נקרא. אפשר לקרוא לזה הכל, פסיכולוגיה, תדרים, רפואת תדרים. אל תתייחסו למספרים האלה, בגלל שאמרתי תדרים של בח, שזה רפואת תדרים. זה לא מה שהופך את זה. זה פשוט 38 מספרים שיש להם משמעות. בעינינו, אנחנו, יש לזה משמעות. אז שבוחרים מספר 2, 3, 4, 10, לא משנה, זה לא סתם מילים, זה לא מספרים באלמה, זה מספרים שיש מאחורי משמעות. אתם יכולים לפתוח אינטרנט ולקרוא מה זה אומר תדר מספר 1, מספר 2, 3. אני דווקא חושבת שזה שלא יודעים זה לטובת העניין, כי אז ההתמסרות היא מוחלטת לתת מודע. בסדר? זה הרעיון. יופי. איריס, אתה עושה עוד הדגמה היום? כן, כן, אנחנו נתופף, זה לא רק שאני אעשה הדגמה. כן. איריס, שאלה קטנה. כשמתופפים על עצם החזה, על עצמות הבריח, בשלב הראשון, את אומרת את הבעיה? שאלו את זה כמה פעמים ולא הדגשת את זה ממש. לא, אני אומרת רק את התדר השלילי. אוקיי, בלי הבעיה עצמה. אוקיי, לא, הבעיה ידועה, אני התמקדתי. אז זה השלב הראשון, מיקוד, שאני יודעת על מה אני הולכת עכשיו לתופף. אוקיי, תודה. בסדר? יפה. עכשיו לרידי ששאלה ולא עניתי עד הסוף. איך אני יודעת שבעיה נגמרת, שאין עניין איתה? אם זה כאב גופני והוא נעלם, זה לא אומר דרך אגב שהבעיה נעלמה, כי יכול להיות שעכשיו הוא איננו, ואני ארגיש אותו עוד שבוע או עוד חודש. אבל אם הוא נגמר, אז אני מניחה לו יצוץ עוד פעם, בתים אחרים שלו, אז אני תופף. אם זה משהו רגשי, אני מרגישה את ההקנה, אני מרגישה אם זה לא מעניין אותי כבר. ואם זו בעיה רפואית, אז בדיקות, דרך בדיקות, אם אני עובדת, אם בן אדם עושה לחץ דם, אז אתם עושים בדיקות של לחץ דם לבד, בבית אתם עושים, אז אתם רואים אם יש שינוי בטווח הארוך. יש לנו מישהי מדיטפרית, שפרסמנו את העדות שלה,
שהיא עשה על בלוטת התריס, אוקיי? עשתה במשך חודש נדמה לי, תליה, קוראים לה תליה, ופרסמנו את זה, וזה לא סוד, אוקיי? תליה בר גיורה, היא עשתה בדיקות, התוצאות היו על הפנים של בלוטת התריס, יש מדדים מאוד ספציפיים, עשתה במשך איזה חודש את המאסטר טאפינג, אתם יכולים לעשות את הטכניקה הזאת, אותו דבר מבחינת העוצמה, ואחרי זה הלכה ועשתה בדיקות, והמדדים צרקו חבל על הזמן. אוקיי? אז פה זה כאילו מדד אובייקטיבי של בדיקות. ואתם תדעו, אתם תרגישו את זה. אתם תרגישו אם יש לכם עוד מה לעשות עם הדבר שמטריד אתכם. בסדר? איריס, אם יש נניח 3-4 אנשים אותה מחלה, נניח סכרת או לחץ דם, כקבוצה אפשר לעשות את ה... פשוט כקבוצה, על כל הנשים האלה כקבוצה, ולעשות את ה... כן. את כל המסטארטאפים בזה? לגמרי, לקח, במיוחד אם את יודעת במי מדובר, את לוקחת אותם כקבוצה ועושה את התהליך, ומתמסרת. בסדר? יפה. יש פה שאלה, תינוק עם כאבים, נגיד תינוק, רק מה הייתה פה השאלה? תינוק עם כאבים של צמיחת שיניים? לא, עכשיו שואלת ריבי, אם יש לי ניסיון, תקשיבו, חשוב מאוד. תעזבו את השאלה, אני אומרת לכם בשבילכם, תעזבו את השאלות אם יש למישהו ניסיון. אנחנו לא רופאי שיניים, ואנחנו לא רופאים כאלה או אחרים, שאנחנו הולכים אל הגוף, ואז צריך ניסיון, כי בן אדם צריך לדעת מה הוא עושה. בוודאי שבן אדם צריך לדעת מה הוא עושה, אם הוא נוגע בשיניים שלי, עדיף שהוא יהיה מנוסה. ואם הוא עושה לי ניתוח לב, עדיף שהוא יהיה מנוסה. אבל כשאנחנו עובדים על התת מודע, זה בכלל לא משנה הניסיון, כי אנחנו לא עובדים עם החומר, עם הגוף, אנחנו עובדים עם ההיבטים הרגשיים, עם מה שבכלל הוביל את זה, שהסימפטום, הבעיה היא תמיד רגשית, גם שזה טבעי שצמיחת שיניים כואבת, עובדה שיש ילדים שכואב להם יותר, ויש ילדים שכואב להם פחות. ואנחנו, יש כאלה שלא כואב להם בכלל, וזה בכלל לא משנה. כואב, אנחנו עושים. איריס, אפשר להוסיף משהו לגבי זה? בוודאי, בוודאי ובוודאי. מעניינים. רציתי להגיד שני דברים, לפני שאני שוב נעלמת להיות מאחורי המצלמה. קודם כל, לגבי כל השאלה של המין, זכר, נקבה, כל זה, צריכים להבין שאנחנו כאילו פונדקאים. ושאתה פונדקאי, אתה שם בתוכך את מי שאתה מטפל בו, ואתה מתמקד בו. ממש תסתכל על זה כאילו אתה פונדקאי לאותו רגע של הטיפול, ואחרי זה אתה כבר לא, אתה חובר להיות אתה עצמך. ואז כאילו, ואז ברור שזה מין, למה לחשוב על זה? זה לא אתה, זה מישהו שהכנסת לתוכך כפונדקאות זמנית. זה סתם עוזר כאילו לסדר את זה, אני חושבת. לסדר את זה, איך אנחנו מדברים בזכר או נקבה, והדבר השני. הדבר השני, רגע שנייה, יש לי טלפון, אני אתחיל אותו. הדבר השני, גבי מה שאמרת עכשיו, מהניסיון שלי, ברגע שאתה שואל אם יש לך ניסיון, אתה בספק. וכל הקטע פה זה להסיר את הספקות. אנחנו באמונה שלמה שמה שאנחנו עושים מביא לריפוי מלא ומוחלט. כאילו, אם אנחנו לא באמונה הזאת, אז לא יהיה את זה. אז כל השאלות האלה רק עוד יותר מחזקות ספקות, כאילו. נכון, אבל זה בסדר, בשביל שהם יוכלו להיפגש. אני לא אומר שזה לא לגיטימי, צריך לנקות את הספקות. נכון, כדי שיוכלו להיפגש עם מה שיפעת אומרת, שהדבר הזה משקף בעצם את הספקות, ואנחנו לא בספקות. עכשיו אני אגיד לכם יותר מזה. וגם אם אמרנו בטעות, קודם כל, יפעת, תודה רבה, אלא אם יש לך להוסיף עוד משהו. לא, זהו, אני נעלמת שוב. נהדרת. אוקיי, עכשיו אני רוצה להגיד לכם עוד משהו, וגם אם מאיזושהי סיבה, שלא הבנו, לא שכחנו, התבלבלנו, ואמרנו זכר, ואמרנו נקבה, זה לא משנה, אוקיי? זה לא משנה את המהות, זה משנה בהבנה שלנו, זה חשוב שאנחנו נבין מה אנחנו עושים, אבל בתת מודע, גם אם אנחנו נדבר רבים, ונדבר, אני לא יודעת מה, נדבר סינית, זה עובד. Okay? כי הכוונה נמצאת, אז זה לא משנה. אבל כן כדאי להבין מה אנחנו עושים, ואז אנחנו, זה יותר קל לנו, אנחנו עם פחות ספקות, בגלל זה הרצף והדיוק, ולא להתחיל להמציא מילים ומשפטים תוך כדי, ולבלבל, ופעם לתופף פה, ופעם תופף פה, זה עושה בלגן, אני מבזבזת אנרגיה על מה שאני לא צריכה לבזבז. כי זה, המוח שלנו הוא יעיל. ברגע שאני עובדת על תבנית מסוימת, אז המוח שלי כאילו לא מבזבז אנרגיה עכשיו על זה שאני אזכר
אם אני צריכה להיות פה, אני צריכה להיות פה. בסדר? אם יש עוד שאלות על העניין הזה, ואם לא, אז נתחיל לתופף. בסדר? יש לי רק שאלה אחת אחרונה קטנה. שירה. באמת על הדוגמה שנתת, אז נגיד, האם מחלה, האם עדיף, נגיד, במשך חודש להתמקד על משהו ספציפי, נגיד יש מחלה שהיא גורמת לכמה, להרבה פרמטרים להיות לא תקינים, או גם ללחץ דם וגם לעוד משהו, אז האם עדיף להתמקד במשהו אחד, או להגיד על המחלה בכללי? אני הייתי ממליצה לך ללכת על המחלה, אם היא עצמה גורמת לתסמינים, המחלה הזאת היא על כל התסמינים שלה, כיחידה אחת, כגוף אחד, ואת מתמסרת, ותקשיבו, כשיש מחלה, או כשיש בעיה אקוטית, או כשיש משהו מורכב, אי אפשר לעשות שניים, שלושה, ארבעה סבבים ביום, ולהגיד אני רוצה תוצאות. לא, צריך מה שנקרא להתאבד על זה, צריך לעשות כמה שיותר, כמה שיותר לעשות כל יום, זה קודם כל הצהרת כוונות, שאני נחושה, ואני מאמינה, שאני משפיעה ומשנה את הבריאות שלי. אוקיי? זאת אומרת, זה לא שאני עכשיו עושה קצת, אומרת, אוקיי, עשיתי משהו, סבבה, זה עוזר. אבל אם אני רוצה לשנות את זה, לשנות את זה מחולי לבריאות מוחלטת, לא משנה מה הרופאים אמרו לכם, לא משנה מה הם אמרו, לבריאות מוחלטת, אני חייבת להתמסר לזה, באהבה ובכיף, אני אומרת, בטח שאני אעשה את זה, אני אעשה את זה כמה שיותר פעמים, כי אני חפצה בריאות. בסדר? יריס. ואתם תראו תוצאות מטורפות, אתם תראו את זה. כן. איריס, באמת בשיטה הזאת אני רואה תוצאות מטורפות עם אנשים, אבל רציתי לדעת, נניח כמו בלוטת התריס, עכשיו, מגיעה אליי מטופלת, אז עשיתי איתה את התדרים פעם אחת. שאלה אם היא יכולה לחזור על אותם תדרים פעם ביום. למה רק פעם ביום ולמה לא אותם תדרים, שהיא תעשה את הטכניקה הזאת? תלמדי אותה שהיא תעשה את זה, ושהיא תעשה לעצמה. הבנתי. אז שהיא תעשה את הטכניקה הזאת, מתי שהיא רוצה, היא לא צריכה אותי יותר. לא, היא לא צריכה אותך לזה, היא אולי צריכה אותך לדברים אחרים, שצריך לנתח ולהבין ותתתתה. אבל בשביל לעשות את זה, עדיף שהיא תלמד את זה, ותעשה לעצמה במשך היום. תראו, הנה אני מלמדת אתכם, אנשים אומרים לי רגע, אירס, מה את מלמדת כל מיני טכניקות, את מלמדת אנשים לטפל בעצמם, כאילו, מה, זה לא על חשבון הפרנסה שלך? לא, אני שמחה בדבר כזה, ואז אני יודעת שהיא לא, גם בעניין הכספי, אנשים כאילו שוקלים את העניין הזה, כאילו, מה, אני אצטרך לשלם לה פעם, ארבע פעמים בשבוע? אז אם אני נותנת לה קליק כזה, מבחינתי אני מרגישה טוב עם זה. לא, בוודאי, אני לא אמרתי את זה בגללך. בוודאי, סי, כשהיא תעשה את זה לא פעם ביום. אנשים שיש מצבים מורכבים, שיעשו ותגידו כמה שיותר, אם אתם רוצים תוצאות, אתם לא תשבו, תתעצלו ותרצו, ואחרי זה תגידו למה אני, זה לא עובד. בסדר? מעולה, תודה רבה. אז יופי, תודה פי. אז תראו, אז מה שאני אומרת, ואנחנו תכף נתופף, מה שאני אומרת זה שאומרים כאילו, אז מה את מלמדת, הנה אני אומרת לכם, תתופף, ואני עוד אומרת לכם שזה עובד בעיניי, זה עובד לא פחות מהמאסטר טאפינג, אני אומרת לכם את זה חד משמעית, זה לא עובד פחות. נכון, אין פה את המודעות, אין פה את התהליך הטיפול, אין פה את המשהו שבן אדם שמטפל באנשים ורוצים וצריכים את הדבר הזה, זה משהו אחר. אבל אנחנו רוצים כלים, ושזה אנחנו פה, אנחנו רוצים בשביל כלים שאנשים יוכלו לטפל בעצמם, ושיהיה את הכלים האלה, לא צריך לשמור לעצמנו כלום. מי ששומר ככה, אז זהו סגור, זה לא מגיע, הכל טוב. אז באהבה רבה אני רוצה שתטפלו בעצמכם. כמה שפחות תלכו לאנשי מקצוע, טפלו בעצמכם. אוקיי? ולפעמים צריך אנשי מקצוע, ואז תמצאו, אם אתם רוצים מדיטאפרים, תכנסו לאתר מאסטר טאפינג, יש שם רשימה מכובדת של מדיטאפרים מוסמכים. אוקיי? ויש כמובן עוד שיטות אחרות ומופלאות. יפה. אבל אני פה מלמדת אתכם שאתם תעשו לעצמכם. אוקיי, ומעבר לזה שיש לנו את המפגשים האלה פה, שאנחנו ביחד מתופפים, כקבוצה, וזאת עוצמה שקבוצה מתופפת. אוקיי, אז בואו עכשיו אנחנו נקדיש את הזמן, תקשיבו, עד 10:30, רבע שעה, זה היה חשוב, הדבר הזה שעשינו היום. אם יהיו פה עוד כמה שישתמשו בכלי הזה, אני את שלי עשיתי. כי אני מקדישה זמן בשביל שהחומרים שאני כותבת, יהיו בהירים, ברורים ונגישים. כי אתם רואים שכל מה שאני כותבת מוגש ברמה מאוד מאוד גבוהה. אתם רואים את זה.
הכל נקי, ברור, מדויק, המילים מדודות, הנקודות, הפסיקים, הכל. זה לא בא ברגל ככה, הדברים האלה, אני מקדישה להם שעות, על שעות, ויש לי את שושי, יש לנו את שושי, שעושה את זה, אני לא יודעת לעשות את מה שהיא עושה, ואנחנו יוצרות את זה ביחד. אבל כי כשמשהו ברור והוא פשוט, קל להשתמש בו. אז בגלל זה אני משקיעה את הזמן בדברים האלה. אוקיי, אז בואו עכשיו נעשה את ה-100 מקוצר. והתפקיד שלכם הוא גם להשתמש בטכניקה, גם להשתתף במפגשים האלה, וגם להפיץ את הבשורה שלנו פה לכמה שיותר. אנחנו פה בחינם, אנחנו כבר שנתיים פה. שנתיים אנחנו עושים את העבודה הזאת, את התהליך, את התהליכים האלה פה. תגידו לאנשים שהצטרפו. אוקיי, אז בואו נעשה את המיקוד, את האיזון מיקוד חברות מקוצר, מיקוד איזון חברות, זה המקוצר יפה, בודקת איזון. יפה. אז אנחנו עכשיו מכוונים, עכשיו כולנו, אנחנו נעשה את הטכניקה הזאת עכשיו, אוקיי? אני רוצה להטמיע אותה. אתם יודעים את הדברים האחרים, והמנחות האחרות גם עושות את מה ש... את הטכניקה הרגילה שלנו, של המאסטר טאפינג, וגם אני עושה, אבל היום אני מקדישה את זה לטכניקה הזאת. אז אנחנו כולנו עכשיו מתמקדים בריפוי המוחלט והשלם של כל מי שנפגע, כל מי שנפגע, זה גם כולל אותנו, אבל באופן מיוחד, החטופים, הנפגעים, הכוחות הביטחון, המערכה עוד לפנינו, ואני רוצה לכוון גם, ומהיום אני מבקשת גם מהמנחות שלנו, להדגיש שאנחנו מכוונים לריפוי ושלום עולמי. איך, מה, באיזה דרך לא מעניין אותנו. נשאיר את זה לאלוהים, לאלוקים, לבורא. אנחנו מכוונים לשלום עולמי, פנימי, חיצוני. בסדר? אנחנו עכשיו כקבוצה, לוקחים כגוף אחד, לוקחים כגוף אחד, ואה, נכון, בכוחות הביטחון אנחנו כוללים גם, כותבת פה מיכל, גם את זקה שעושים עבודת קודש וזיהוי של כל החללים, ויש עוד הרבה גופים שאנחנו לא יודעים אפילו שעושים עבודת קודש, אז בגלל זה אנחנו כוללים את כולם שם. אנחנו כוללים את כל החיות ואת כל הצמחים, שגם הם עצמם נפגעים מכל הסיפור הזה, וכל הדומם, איך אומרים, האבנים בוכות, נכון? גם האבנים בוכות. אז על הכל. אנחנו כוללים את הכל, את הכל כגוף אחד, את המצב כולו. אנחנו ניקח את המצב כולו על כל מי שכללנו, ועל כל מה שלא כללנו, ועל זה אנחנו עושים עכשיו תהליך ריפוי. כל אחד מכם מתחבר למספר שעולה לו. מה שעולה לכם המספר הראשון? ככה אנחנו, כל אחד ייתן זווית אחרת של הסיפור. יש לכם מספר, אנחנו מתופפים אותו, אוקיי? ביחד איתי. תדר מספר שלילי. אני, אוקיי, בעבר המטרה. מסביב לטבור, במעגלים רחבים. אני וגופי בחוסן טבעי. מסביב לחזה. אני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני. מסביב לצ'קרת הכתר, באופן שלם, מלא ועמוק. אנחנו מתופפים פה. זה כבר קרה בקלי, סליחה, מסביב, מסביב. זה כבר קרה בקלי פלוט, תודה. אוקיי, זה היה שלי. עוברים, עוברים מתחת לעצמות הבריח. אותו מספר תדר וחיובי. תדר מספר חיובי, בעבר המטרה. מסביב, אני וגופי בחוסן טבעי, מסביב לבטן, מסביב לחזה, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, מסביב לצ'קרת הכתר, באופן שלם, מלא ועמוק, ואנחנו פה מתופפים מסביב, זה כבר קרה, משפיים שפרים לי, זה כבר קרה בקלי קלות, תודה. יפה. עבר נוסף שעולה לכם. עכשיו רוצה להגיד לכם עוד משהו. אם עולים לכם... תדר נוסף, לא עבר נוסף, ירס. סליחה, תדר נוסף, תדר נוסף. תודה. וגם שאלו אותך אם הכיוון הוא משנה. לא, לא משנה. אנחנו בכוונה לא משנה. יוקיי. אבל כל פעם אני מתופפת את המספר שאמרתי בראש, בין הגבות, או שרק בחזה? פה, פה.
רק את המספר, רק אני אסביר. את המספר אנחנו אומרים פה, ואז במעגלים אנחנו מסובבים את כל הסדר הזה. בסדר? כמה פעמים? כמה פעמים? לא משנה. רגע, עשינו את זה עכשיו, זה מה שעשינו. פעם אחת. סליחה, פעמיים. פעם אחת סבב שלילי, פעם אחת סבב חיובי של אותו מספר. עכשיו אנחנו עוברים למספר הבא שיעלה לנו. אבל אני לפני כן רוצה פשוט להציע לכם משהו. קורה, קורה. רונית, רק תסגרי את המיקרופון. קורה. שבו זמנית יעלו לנו הקרינה. שבו זמנית יעלו לנו, יכולים לעלות לנו בערבוביה כמה מספרים. זה קורה לכם? קרה לכם? נכון? כאילו בא לעלות מסוף, פתאום עולה זה ועולים עוד איזה כמה מספרים. זה בסדר. מה שתעשו, אני פשוט, זה, אני אומרת, זה מה שקורה לי ואני מצאתי פתרון לזה. אז המספרים האלה אני נותנת לאיזה מהם שהוא כאילו הכי דומיננטי, הכי בולט, איזה שאני כאילו, הוא כאילו קופץ מעל כולם, ואז הוא זה שאני בוחרת. בסדר? אוקיי, אז בואו, תבחרו מספר נוסף. אנחנו מתופפים אותו בשלילי. מתחת לעצמות הבריח אנחנו מצהירים, מצהירים. תזכרו שהנושא זה על המצב, המצב שאנחנו נמצאים בו, המצב המלחמתי, וזה כולל את כל מי שציינו. אוקיי. תדר מספר שלילי, בעבר המטרה. מסביב לבטן. אני וגופי בחוסן טבעי, מסביב לחזה. ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, מסביב לכתר, באופן שלם, מלא ועמוק, מסביב לעין השלישית, זה כבר קרה בקלי קלות, תודה. חוזרים לעצמות הבריח, מתחת לעצמות הבריח, מצירים את החיובי. תדר מספר, כל אחד המספר שלו, חיובי. בעבר המטרה. מסביב לבטן, אני וגופי בחוסן טבעי, מסביב לחזה, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק, מסביב לעין השלישית ובין הגבות, אני, זה כבר קרה בקלי קלות, תודה. כשאנחנו רואים את זה קרה, קרה בקלי קלות, וכן אנחנו נותנים איזושהי חותמת, שזה לא יקרה. זה כאילו, זה לא אני מצפה שזה יקרה, אני מצהירה שזה כבר קרה. זה כבר קרה, למה? כי אני יצרתי את המציאות הזאת בדמיון שלי, יצרתי את הרטט הזה במציאות, בעולם הבלתי נראה, ומבחינתי זה כבר קרה. זה בדיוק כמו שאני שותלת זרע, או שיש הריון, עוד אין ילד, אבל הוא קיים. עוד לא רואים אותו, עוד לא בחוץ, אבל הוא קיים. נכון? זה אותו דבר. מבחינתי, זה יקרה. למה? מרגיש לי, כן. מרגיש לי שאת עושה את זה מהר מדי, כי פתאום בא לי לנשום, ואת כבר עברת הלאה. אוקיי, אבל אתם יודעים את הרצף, אז כל אחד עושה את זה בקצב שלו, אני דווקא הרגשתי שאני אפילו קצת איטית מדי. אז כל אחד מאיתנו יש לו את הקצב שלו, אז אפשר להשלים את זה. בתוך כדי. בסדר? יפה. בואו נמשיך, בואו נעלה את התדר הבא. מספר הבא, מספר הבא שעולה. ושוב אומרת, יש פה, רונית אומרת, יש פה חדשים לא יודעים את הקצב. הקצב פה הוא לא ממש משנה, זה משנה שבינו מה אנחנו עושים, אני גם אשלח לכם את השני דפים האלה, אז גם יהיה לכם כתוב מול העיניים, אתם לא צריכים לכתוב כלום. אוקיי. אז בחרנו, בחרתם מספר, בואו נתופף אותו. אנחנו מצירים את התדר שיצא, בשלילי. תדר מספר, שלימו, שלילי, בעבר המטרה. מסביב לבטן, אני וגופי בחוסן טבעי. אני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק. מסביב לעין השלישית, זה כבר קרה בקלי קלות, תודה. הנה, עכשיו הורדתי את הקצב. אנחנו עכשיו עוברים אל המספר, אותו מספר, אותו מספר בחיובי. תדר מספר חיובי, בעבר המטרה. מסביב לטבור במעגלים רחבים.
אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק. זה כבר קרה בקלי קלות, תודה. אוקיי, שימו לב, אני מזכירה לכם, אנחנו מביאים את התדר השלילי, אנחנו מביאים את התדר החיובי, אנחנו מביאים בעצם את השלם, את שני הצדדים של אותה מטבע. אוקיי? ואנחנו פשוט נותנים לזה ביטוי, דרך טיפוף על הצ'קרות. כי במאסטר טאפינג מה שאנחנו עושים פה, אנחנו הולכים אל האיברים ומתופפים כל פעם במקום אחר. אבל בשביל לדעת את האיברים צריך לדעת לעבוד עם המאסטר טאפינג. אז מי שלא למד מאסטר טאפינג לא יכול לעשות את זה. אבל כדי לעשות, לעבור על השבע צ'קרות, לא צריך לדעת שום דבר, פשוט רק לעבור עליהם וזה נותן את המענה. שבע צ'קרות זה בעצם כאילו נותן לנו, זה כמו קומפלט, אנחנו הולכים אל המערכת האנרגטית בקומפלט שלה. בסדר? יפה. אז עכשיו בואו נלך אל ה... בואו עכשיו, רק אם יש עוד שאלות, אני אענה עכשיו, ונלך ונטמיע רק חיובי. אני רוצה לדעת לגבי הצ'קרות, אני ספרתי 5, איך הגעת אל 9? יש את הצ'קרה... שבע. אני אסביר. אמרנו שבטיפוף על הבטן, כשאנחנו עושים במעגלים רחבים, יש לנו 3 צ'קרות שם. יש לנו צ'קרת הטבור, שזה צ'קרת הבטן, וכשאנחנו עושים מעגלים רחבים, אז אנחנו נוגעים גם בעצם בצ'קרת הבסיס, ובצ'קרה שהיא מעל צ'קרת הבטן, שנמצאת מתחת לחזה, שהיא בחלק העליון של הבטן, שנקראת צ'קרת מקלט השמש. אז בטיפוף הזה, אוקיי. 3. אוקיי. בסדר? זה עונה על השאלה? רק רגע, 4 זה צ'קרת הלב, 5 צ'קרת הכתר, 6 זה צ'קרת העין השלישית, והשביעית זה צ'קרת, צ'קרת הגרון. הגרון. שאחראית על הביטוי, וזה הביטוי שלנו. מה שאנחנו אומרים, זה בעצם נותן למען. כן. לא, פת... לא, לא ספרתי את השניים של הבטן, אוקיי. כן, אוקיי. כן. יש עוד שאלות? משהו לא ברור? יפה. אז אני מאוד, כאילו באמת, כאילו, אני אומרת לכם... ראיריס, רציתי לשאול. כן, רוני. כשאני מתרופפת, כשזה מול האחר באיזשהו קונפליקט, אז אני מתופפת נגיד 19, והאם כשאני עושה עליו זה גם, זה גם אותו תדר, 19, או שאני צריכה לבחור תדר אחר? לא, זה, לא, את לא, לא, את לא הולכת על אותו תדר שאצלך שיצא, את הולכת בשביל אותי. אם יוצא 19, אז יוצא 19, אם לא, לא, בסדר? תודה. אוקיי, עכשיו רגע, לגבי לשים את ההסבר על המסך, רגע, זה כנראה... למי שרוצה לצלם את זה עכשיו, אז רק רגע. אז הנה, יש פה את זה, רק רגע, אני מקטינה. אוקיי. אני אשלח לכם את זה בקבוצה, אבל אם מישהו צריך את זה היום, דחוף, עדנה, אם את צריכה את זה, אני אשלח לך את זה. בסדר? אני יודעת שאת צריכה את זה. איריס, לדעתי זה נמצא, את לא שמת את זה מתחת לסרטון, ב... במפגש הראשון שהסברת, את שמת את זה ביוטיוב, מתחת לסרטון, או שאולי לא את כל ההסברת. יש פה שינוי ויש פה גם את התוספת. כן, אבל אם יש לי יוטיוב, אז אני מעדיפה אם את תוכלי לשלוח לי את זה. אני שולחת את זה. יופי, תודה לך. איריס, אני פעם ראשונה פה, אני אשמח להצטרף לקבוצה. יפה, אז אורלי, את יכולה לשים שם, לשים את הקישור? אז תראי, מלכה, תכף יש פה... קישור שאפשר להצטרף ואז את מקבלת תזכורות. אוקיי, עכשיו תראו, אני רוצה שבכל זאת זה שאתם תצאו, נוותר על ההטמעה של החיובי, ואנחנו נעשה... רגע, עכשיו... אבל... רגע. שמת רק דף אחד, איפה הדף השני? פה, זה שניהם פה, זה חדש הדף השני. לא, אני רוצה לצלם. את רוצה, אבל אני אשלח לכם את זה. טוב, בסדר. אני אשלח לכם את זה, אני שולחת את זה. לא צריך, אין לכם מה לצלם, אני משולחת. עכשיו תראו, מה שאני רוצה עכשיו לעשות, אם אנחנו כבר בעניין הטכניקה, שנעשה עכשיו משהו, איך אנחנו משתמשים עכשיו בטכניקה הזאת, במצב שאני עושה את זה בקונפליקט
שיש לי, כל קונפליקט, כל אי נוחות שיש לי עם מישהו אחר, אוקיי? אז בואו עכשיו, כל אחד מכם, ואל תגידו לי שאתם צדיקים פנימים, שהם כל העולם, אתם בדבש חיים, נכון? לכולנו יש עניינים, נכון? אז תחשבו עכשיו על מישהו מסוים שיש לכם איתו איזשהו מתח, בסדר? תחשבו על נושא מסוים עם מישהו מסוים, כי הוא נהיה יותר ספציפי. כל אחד מכם. גם כאילו תרגישו את המתח, את העצבים, את החוסר שקט, את הדאגה, לא משנה מה. דרך אגב, גם אני חייבת לומר פה משהו, אני צריכה לתקן את זה, הנה טוב שאני שמה לב לזה, זה לא רק מחלוקת. גם אם אני דואגת למישהו, אני צריכה גם לעשות את ה... את התהליך הזה עבור עצמי וגם עבורו. כי גם דאגה מחבר אותנו בחוטים לא טובים. אוקיי? אומנם יש בזה אהבה, אבל דאגה זה לא מוסיף בריאות לאף אחד. אוקיי? זה נחמד שאנחנו דואגים, אבל זה לא מוסיף כלום. אז אנחנו תוסיפו לזה גם דאגה, לא רק מחלוקת וקונפליקט, גם דאגה לאחר. למה אני אומרת את זה? כי למשל, אם אני עכשיו דואגת, הנה אני אתן לכם דוגמה ממני, יש לי אחיין שאני חוששת שאם ייכנסו לעזה, הוא ייכנס לשם, אני בחרדת מוות מהדבר הזה, אני בחרדת מוות על כל חייל, אבל כל אחד עם הפרצוף שהוא מכיר, אוקיי? אז אני עושה, וזה מה שאני עושה כל השבוע משהו אלה, אז אני עושה גם על עצמי, אני עושה גם על אמא שלו, על אבא שלו, שנמצאים בחרדה נוראית, ואני עושה גם עליו, על המקום הזה שהוא בתת מודע, אפילו שלא מראים לו ולא אומרים לו, אבל שדואגים וחרדים לו. אוקיי? אז אנחנו צריכים לעשות את הדברים האלה, ואז אנחנו מנקים יותר לעומק. הנה, יש לנו פה גם את בת שבע שאני יודעת שהבן שלה שם, יש לנו פה עוד הרבה שהילדים, המכרים, המשפחה נמצאת שם. אז כל אחד מכם מתמקד עכשיו או באיזה אימות, או באיזה דאגה למישהו אחר. בסדר? עכשיו אנחנו מתחילים בזה, בואו נעשה שני סבבים על עצמנו ושני סבבים לאחר, זה שלא נסיים פה מאוחר מדי. איריס, שאלה קצרה אפשר? כן. האם אפשר, אם יש לך קונפליקט עם כמה אנשים, אבל זה קונפליקטים שונים, פשוט להתכוונן על כל האנשים האלה בפעם אחת, או שעדיף לעשות על כל אחד בנפרד? אני הייתי ממליצה לעשות על כל אחד בנפרד, כי אם אין מכנה משותף, זה בסדר, את תעשי, אבל את לא תחושי את השינוי, כמו שאת תחושי אם תתמקדי במשהו ספציפי, ואז תוכלי להרגיש שמשהו משתנה. אבל תנסי, יכול להיות שאם תשים את כולם, יכול להיות שזה יעבוד יותר מהר, אנחנו לא יודעים, צריך לנסות. תעשי גם את זה וגם את זה. תודה. בסדר? אוקיי, אז אנחנו עכשיו, כל אחד מתמקד, אמרנו, או בקונפליקט או בדאגה למישהו אחר. מספר. בואו נתופף. תדר מספר שלילי, אוקיי? נגיד תדר מספר אחד שלילי, רק לטובת מי שעוד לא ממש פה איתנו, אבל המספר שאתם בחרתם, תדר מספר שלילי. אוקיי, אני, סליחה, באיבר המטרה. מסביב לבטן. אני בגופי בחוסן טבעי. מסביב לחזה. ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני מסביב כתר, באופן שלם, מלא ועמוק. מסביב לעין השלישית, זה כבר קרה בקלי קלות, תודה. ולמי שמקודם שאל, מה זה כבר קרה בקלי קלות? הקלי קלות זה לא זה קרה בקלי קלות הצרות. הקרה בקלי קלות זה המשפט ריפוי. על המשפט ריפוי אנחנו מדברים, שאנחנו מצהירים שאני בגופי בחוסן טבעי, ואני מציינת בעצם, ושאני אוהבת ומקבלת עצמי, ובאופן שלם עלי מהמור, ואני אומרת שהמשפט הזה הוא כבר קרה. אני בעצם יוצרת מציאות עם סימני קריאה, שזה החיים שלי, שאני אוהבת ומקבלת עצמי, עם כל זה שקשה לי, עם כל זה שאני דואגת, עם כל זה שאני מפחדת, זה לא משנה מה. אוקיי? זה עונה על השאלה, אני מקווה.
זה משפט שהוא, המשפט הזה הוא לא משפט נרקיסיסטי. הוא לא משפט של אני אוהבת את עצמי, איריס אוהבת את עצמה, זה לא זה. זה משפט רוחני, זה משפט של אהבה וקבלה עצמית, בלי תנאים, עם הטוב ועם הרע, וזה בעצם החיבור שלנו לבורא, לבריאה, לתדרים הגבוהים ביותר, בלי שיפוט. אז נכון שאנחנו הקטנים שופטים, אבל כשאני עושה מתכווננת, ואני עושה תהליכים מהסוג הזה, אנרגטיים, אני מתכווננת למשהו הרבה יותר גבוה מאשר היומיום שלי. אוקיי, עכשיו אנחנו בחיובי. תדר מספר, אותו מספר, חיובי, בעבר המטרה. אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני מסביב, באופן שלם, מלא ועמוק. זה כבר קרה בקלי קלות, תודה. בואו ניקח עוד מספר, שקשור אלינו לאימות או לדאגה לאחר. מתופף. תדר מספר, תוסיפו את המספר, שלילי בעבר המטרה, עכשיו אני רצה קצת יותר מהר, מסביב לבטן, אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק, מסביב לעין השלישית, זה כבר קרה בקלי קלות, תודה. חיובי, אותו מספר, תדר מספר חיובי, בעבר המטרה. מסביב לבטן, אני אציינת את זה פשוט כי אתם לא רואים. אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק. מסביב לעין השלישית, זה כבר קרה בקלי קלות, תודה, יפה. זה עשינו על עצמנו בהקשר לאחר. האחר הזה גם יכול להיות קבוצה. אם אני מול קבוצה שאני מרגישה שאני דואגת לה, או קבוצה שיש לי איתה אימות, מחלוקת כזה או אחר, אוקיי? או אפילו גוף, נגיד קיבוץ. אוקיי? נגיד קיבוץ. נגיד אני גרה בקיבוץ, ויש לי איזשהו עניין עם הקיבוץ. אז הקיבוץ הזה מורכב מאנשים, מבעלי תפקידים, מכאלה, וזה גם ארגון, זה מייצגים גם איזושהי ישות. אז אני לוקחת את הקיבוץ כקבוצה, כגוף, ועושה מול הקיבוץ. בסדר? אבל אם יש לי מישהו ספציפי בקיבוץ, אז אני מתייחסת לאדם הספציפי. וככה זה, נגיד, יש לי עניין עם מוסד לביטוח לאומי. אוקיי? יש לי עניין עם מס הכנסה, ביטוח לאומי, כל המוסדות. וגופים כאלה אחרים, אז אני לוקחת אותם כגוף אחד ועובדת מול זה. עושה את זה על עצמי וגם עושה את זה עליהם. זה לא משנה שאין שם שמות אפילו, זה בכלל לא משנה. זה אנרגיה, הכל זה אנרגיה. מה ההבדל בין שאת עושה על עצמך לבין שאת עושה עליהם? איך את מבדילה? רק בזה שעכשיו אני עושה על עצמי, ואחרי זה אני עושה עליהם. עכשיו, הנה, כמו שעכשיו, רגע. עכשיו עשינו על עצמנו בהקשר לאדם האחר שאנחנו בחרדה, בדאגה או באימות איתו. בסדר? עכשיו, עשינו את זה על עצמנו. עכשיו אני הולכת אל האחר. ואני מצהירה שאני עכשיו מייצגת אותו. מדברת בשמו. אני לא הוא. אני מייצגת אותו ומדברת בשמו. אוקיי? כשאני אומרת אני הוא, זה לא אני הוא. אני מדברת בשמו. אז עכשיו אני, תבחרו מספר אנרגטית. מספר שמייצג אותו. בסיפור הזה שאנחנו עכשיו, נגיד, כמו שנתתי דוגמה על חייל שנמצא עכשיו בצבא, אוקיי? גם הוא בדאגות, גם הוא על אותו נושא, גם הוא בעצמו בצרות. אוקיי? זה לא רק אנחנו בצרות. אז אנחנו בשבילו בוחרים מספר. בסדר? בחרתם? יפה. ואני אתפף בלשון זכר, ואני אתפף בלשון זכר אם זה גבר? בדיוק. אם בחרנו בדיוק, תודה על זה. אם עכשיו מי שאנחנו מולו זה זכר, הוא גבר, זכר, לא משנה, ילד, זה לא משנה, אז אנחנו מטופים בלשון זכר.
אם זה גוף, מוסד, מוסד, נגיד שזה מוסד, אבל אני נקבה, ואני עושה את העבודה, אני מתופפת כנקבה. אם אני גבר, אני מתופפת כגבר. זאת אומרת, אמרנו שאם זה מוסד, גוף, אז אני מתופפת לפי המין שלי. אבל עכשיו אנחנו עושים, מי שעושה עבור זכרים והוא אישה, שידבר בשום זכר. בואו נתופף. תדר מספר שלילי באיבר המטרה. מסביב לבטן במעגלים רחבים. אני בגופי בחוסן טבעי. מסביב לחזה. ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני... סליחה. לא משנה, אוקיי. אני אומרת את זה עכשיו בזכר, בסדר? רק בשביל להמחיש את ההבדל. ואני אוהב ומקבל את כל מי שאני, אתם תעשו לפי מה שיצא לכם, באופן שלם, מלא ועמוק. זה כבר קרה בקלי קלות. תודה. מגיעה לפה שוב, אותו תדר, אותו מספר חיובי. תדר מספר חיובי באיבר המטרה, מסביב לטבור במעגלים רחבים. אני וגופי בחוסן טבעי. ואני אוהב ומקבל את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק. זה כבר קרה בקלי קלות. תודה. מה ההיגיון להגיד זה כבר קרה בקלי קלות גם בתדר השלילי? כי אנחנו לא מתופפים על התדר השלילי את המשפט, אנחנו מתופפים על משפט הריפוי. זה כמו להגיד, מה ההיגיון להגיד שאני אוהב ומקבל את כל מי שאני? כשאני עובדת על התדר השלילי. מה שאנחנו בעצם עושים, למה זה חשוב? כשאנחנו מביאים את השלילי, לשלילי אנחנו מביאים משפט ריפוי. ובזה אנחנו בעצם מבטלים אותו. אני וגופי בחוסן טבעי, תתתתתתתת, זה כבר קרה בקלי קלות, תודה. אני לוקחת את השלילי ומביאה לתוכות האור. אוקיי. בסדר? זה עונה על השאלה? אבל מה המשפט הריפוי? מה המשפט הריפוי? אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. זה כבר קרה בקלי קלות, תודה. כל זה זה משפט הריפוי. ואם אני עכשיו דואגת לאחי שהוא בצבא, שהוא מפחד ושאלוהים ישמור עליו, אז עכשיו דיברתי בלשון זכר, מה נכון, שעשיתי עכשיו. נכון, בדיוק, זה מה שאני גם עשיתי עכשיו, בדיוק. אוקיי. בדיוק, כשאנחנו מתופפים של אחר, ואנחנו נותנים לו הד כל למה שהוא מרגיש, וגם אנחנו עושים, במקום לשבת לדאוג ולקסות ציפורניים, או במקום להתעצבן על מישהו ולכעוס עליו, אז אנחנו פשוט עושים משהו לריפוי, לריפוי עצמנו וריפוי המצב וריפוי האחר. ועכשיו שעשיתי נגיד על אחי, אז הוא היה אמור להרגיש משהו עכשיו? לא יודע, אנחנו לא יודעים. אנחנו עושים, אנחנו עושים לשם שמיים. מה האחר מרגיש? וזה מותר על פי ההלכה, הדברים האלה לעשות? לפי ההלכה מתפללים בשביל מישהו אחר? כן, אבל פה זה משהו אחר. למה זה משהו אחר? מה, בגלל שזה לא נכתב, שזה לא בדיוק מופיע כמו שזה כתוב בתורה? זה ריפוי, זה ריפוי, ואנחנו מדברים על זה, הכוונה היא, רק רגע, הכוונות הן כוונות טובות, המשפטים הם משפטי ריפוי, אנחנו מביאים רק טוב, עושים רק טוב, אנחנו לא מתערבים בחיים של אף אחד, אנחנו פשוט מאפשרים לבן אדם איזון וריפוי. מה רע בזה? זה עוד דרך להתפלל. אוקיי. רק לתמצת את עניין האחרים, כשאנחנו על אחרים, זאת אומרת, אם אנחנו דואגים למישהו אחר, אז קודם כל, תמיד קודם עלינו, או שאנחנו יכולים ישר לעשות עליו? עדיף תמיד עלינו, כי אם אני דואגת, אז עליי, כן. בוודאי, בוודאי. בסדר? אוקיי. עדיף תמיד גם שאנחנו נהיה הראשונים שמתנקים, ואז לעשות על מישהו אחר. כן, ובריאות כותבת שזה מבטא המון אמונה בקדוש ברוך הוא. אז לא הבנתי ראות, יש עם זה בעיה? ראות. אוקיי. בואו נראה. אין בעיה, הפך, נכון. ברור? עד שהיא תענה לה. אם אנחנו עושים על מישהו ומתבלבלים ועושים את זה בנקבה, לא קרה שום אסון, נכון? כלום, לא קרה שום דבר, כי הכוונה ברורה, זה לא משנה איך אמרתי את זה. הכוונה היא שהבהרתי, הבהרתי, שאני עכשיו עושה ריפוי,
עושה תהליך ריפוי לאחר. תודה. לא באה ואומרת מה צריך להיות, הגורל של כל אחד נכתב, נכתב, אוקיי? אבל עדיין אנחנו עם הרשות גם נתונה, אנחנו בדיוק כמו כל בן אדם שמושיט עזרה. למה בן אדם עכשיו שהולך ומתנדב ועוזר לחיילים או למשפחות, למה זה בסדר? אנחנו עוזרים בדרך אחרת. צריך להסתכל תמיד על הכוונה. אם הכוונה טובה ולא משנה באיזה צורה זה בא, זה מה שחשוב. יש לי עוד שאלה אחת אם אפשר לשאול. אם אני רואה, למשל, לדוגמה, הבת שלי כן היא אגונה, ואיך אני, אז יש פה איזשהו קונפליקט בין מי שצריכה לקבל את הגט, איך אני עושה את זה, איך אני שולחת את ה, איך אני עובדת על דבר כזה? את עובדת על המצב הזה שהיא אגונה, והכל זה הנושא, האגונה, ואת עושה. אבל על השני שהוא לא רוצה, על ה... את יכולה גם, את יכולה גם לעשות בשבילו. נכון, איך? רגיל, אותו דבר, את עושה, קודם כל תעשי בשבילך, תעשי בשבילה, תעשי בשבילו, וגם אם יש שם ילדים, תעשי גם בשביל הילדים. הבנתי, כי זה כל מי שמעורב, את יכולה גם לקחת את כולכם כקבוצה, ולהגיד שאת עושה על כל המצב הזה, מנקודת מבט של כולם במשפחה. הבנתי. ולכלול גם אותו. עכשיו לגבי... עוד שאלה, איריס קטנה. כשאנחנו עושים, יש לי תדר, אוקיי? ואני מתופפת על עצמי. אז אותו מספר אני עושה גם בשם של מי שאני עושה לו, או אני מוצאת מספר אחר? מה שיוצא. זה לא מספר נוסף אחר, זה לא שאני עושה על עצמי את המספר. זה לא שאת אומרת, אם לי יצא מספר 10, אז... אוקיי. לא. אוקיי. בסדר? בסדר, תודה. יכול להיות שיצא 10, אבל מבחירה ולא כי... אוקיי. בסדר גמור, תודה. עכשיו לגבי התוספות פה, אם למישהו לא נוח להגיד קודם כל את המשפט, זה כבר קרה בקלי קלות, תודה, אז אל תגידו את זה. תמצאו משפט קצר אחר, אוקיי? משפט קצר אחר, זה צריך להיות משפט קצר, ותוספו את זה פה. אוקיי, תחליטו על משפט קצר שמדבר אליכם, זה יכול להיות משהו, חלק למי שדתי וחלק מאיזה פסוק, או מישהו שיש לו כבר מנטרה שישים אותה שמה, או כל משפט קצר אחר, למשל עם אנשים שבענייני בריאות יכולים להגיד, אני בריאה וחסונה, אוקיי? זה כבר קרה בקלי קלות, תודה. או רק אני בריאה וחסונה, סתם דוגמה נתתי על בריאות, זה יכול, אני בשפע, אתם יכולים להבין, מנטרה שנוגעת לשפע, שנוגעת לחיים שלכם בנושאים אחרים בכלל, הכל טוב. מה שאתם רוצים, מה שאנחנו רוצים להטמיע, תלוי בנו. בסדר, אני נתתי משהו שהוא כללי, פה אתם יכולים תשנו למה שאתם רוצים. עכשיו בואו נעשה את התדר האחרון, ובזה נסיים להיום. התדר האחרון של האחר. כן, אילנה. זה נתתי את המיקרופון כל פעם. מה? זה סליחה אילנה, זה היה, היו רעשים, אז חשבתי שזה נפתח לך בטעות, אני מתנצלת. כן. אילנה, את רוצה לשאול משהו? נראה לי שלא. אוקיי. אז אני רוצה לבקש אם את יכולה, בהתחלה עשית את האיזון, אבל עשית את זה כל כך מהר, שהיה לי קשה לעקוב, אם את יכולה באיזשהו שלב לחזור על זה. איזה איזון? בהתחלה, לפני שהתחלנו עם הכל, עשית את האיזון עם ה... אוקיי, תקשיבי רק, מלכה, תקשיבי רק רגע. יש לנו, נו, יש לנו, את נרשמת לה, נרשמת? יש לנו הרבה הקלטות, המון הקלטות באתר. אז יש לנו המון הקלטות באתר, ושם אפשר לראות בדיוק את התהליך של המיקוד, איזון והתחברות פרשה, ממש מאוחרת, ואני רוצה לעשות את התדר האחרון, ושנסיים. מי שירצה אחר כך, מי שירצה אחרי זה להישאר פה ולשאול שאלות, מוזמן, אבל אני אצטרך לסגור את ההקלטה. אוקיי, אז בואו בבקשה. רק רגע, רק רגע, זה לא, רק רגע, שנייה אחת. וזה יופי, אוקיי, עכשיו יהיה לנו שקט, יפה. אז בואו עכשיו נסתיים את התדר האחרון ליום עם האחר. זה שאנחנו עוד דואגים, חרדים, באימות איתו, בכעסים, בתסכולים, לא משנה מה, אוקיי? אז אנחנו תבחרו מספר. אוקיי. תדר מספר שלילי בעבר המטרה.
מסביב לבטן. אני וגופי בחוסן טבעי. אני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק. זה כבר קרה, בקלי קלות, תודה. אפשר להוסיף, תודה לך השם, תודה השם, תודה אלוהים, אלוקים, הבורא מה שאתם רוצים. עוברים אל החיובי. תדר מספר חיובי, בעבר המטרה. מסביב לבטן, אני וגופי בחוסן טבעי. אני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק. זה כבר קרה בקלי קלות. תודה. אנחנו נסיים את המפגש הזה, ואני מקווה ומצפה שתשתמשו כמה שיותר בטכניקה הזאת. בגלל זה היום נתתי לה עוד פוקוס. אני אשלח, כשאני אעלה את אני אעלה את ההקלטה לאתר, וגם אני אשלח לכם, לכולם, לכל משתתפי חוסן, אני אשלח את הטכניקה הזאת, וכמובן לכל קהילת מאסטר טאפינג אוטומטית, אני אשלח את השני דפים האלה, ויהיה לכם תוכלו להוריד את זה. בסדר? יופי. אז תודה רבה לכם. אני סוגרת את ההקלטה, מי שרוצה להישאר, מוזמן להישאר ולשאול שאלות.